בתחילה הם הוציאו להורג את המורה שלו, רבי עקיבא, ולאחר מכן פנו לחפש אחריו, במטרה להוציא להורג גם אותו וגם את בנו, אלעזר. אבל הרומאים לא הספיקו להגיע אליהם, הבן ואביו נעלמו ביערות בנערי הגליל. הם התמינו בספר הזוהר כזו עוצמה, כזה כוח של חיבור, שיוכל לחבר גם את הבלתי ניתן לחיבור. חשבו עלינו כשכתבו את הספר. עלינו. הספר שכב במסתור מאות שנים, הרחק מעיני אדם, מחכה לרגע הנכון להתגלותו. ואז החל להופיע לפתע במקומות שונים ברחבי העולם.